זה הדבר הכי מסוכן, חוסר פוקוס. אני חושב שאני פירקתי איזה 2 מיליון שקל בממומן רק על חוסר פוקוס, וחוסר פוקוס הוא תמיד אצל האנשים הכי מוכשרים שיש. זה אף פעם לא אצל האנשים הלא מוכשרים. למה? כי הם לא מוכשרים, הם לא טובים בכלום. אין להם ברירה אלא לעשות דבר אחד, כי אין להם שום ידע ואין להם שום כישרון לעשות עוד דברים. אצל האנשים המוכשרים, המחלה הכי גדולה ומה שדופק אותם הכי הרבה, פיזור הדעת. זאת המלחמה האמיתית. כל יום בבוקר לקום ולעשות את אותו דבר שאתה טוב בו. זה פחות לאיזה דברים אני צריך להגיד כן, זה יותר לאיזה דברים אני צריך להגיד לא. זאת המלחמה הכי גדולה שלי כל יום. אני כל יום במשרד, 6, 7, 8, 10 שעות, לפעמים 12, לפעמים 15, ואני יושב עם אנשים, והוא מדבר, ואני בפנים, אל תציע לו את זה, אל תציע לו את זה, אל תציע לו את זה, אל תציע לו שותפות, אל תציע לו את זה, לא, לא, סתום, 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 ואז נפלט לי. תגיד, רוצה אולי... תחזיר לי תשובה עד יום שני, הוא יוצא מהמשרד, אני יוצא הביתה, בבקשה שהוא יגיד לי לא, בבקשה שהוא יגיד לי לא, בבקשה שהוא יגיד לי לא. כשהיו לי 8 חברות, הכי שנאתי את החיים שלי. והכל הצליח אגב. הקושי שלך, זה התיקון שלך. ומה שהולך לך קל בחיים, זאת השליחות שלך.